גל שטיגליץ. הגעתי לטיול הזה בסרי לנקה, לטיול גלישה עם דנה ועמית. לא ידעתי למה לצפות, היה אחלה, חוויה מדהימה. היכולת של הגלישה שלי מאוד השתפרה, בעיקר הצלחתי להתגבר על כל מיני פחדים והאיפוק שתפס אותי. תרם לזה גם הרבה מאוד גלישת הגלים, שבהמלצת עמית לקחתי ימים שונים על הגלים ולא על הסאפ. פגשתי קבוצת אנשים מדהימה, נשים חזקות, כל המבחינה החברתית הייתה קבוצה פשוט ממש הורסת. זהו, הכל היה מתוקתק כמו שצריך, הכל זרם כמו שצריך. הטיול הזה שעשינו ברייק באמצע ימי הגלישה מאוד הוסיף, גם כמנוחה וגם כחוויה. ממליצה בחום.